כמעט 48 שעות מאז שהתחלתי את הצום המים הזה. מה אתם חושבים על זה? איך אני נראה? נראה קצת פחות שמנה? מה דעתכם? שמי ג'סיקה מדין, ובערוץ שלי פה ביוטיוב אני משתפת איתכם את הטיפים ואת הלקחים שלמדתי בחיי. אני עוזרת לאנשים פה לשגשג ולהצליח ולהגיע לדרגה גבוה יותר במודעות. אני גם משתפת את הטיפים ואת הלקחים שלמדתי בחיי ושאני לומדת כל יום בחיי. מזכירה לכם שוב שהמנוי מספר 100 יקבל ממני מתנה חינם. המשלוח חינם אין כסף. On the house. כך אומרים באנגלית. On the house. ללא עיכוב, בואו נדבר על הנושא של היום. אבל לפני שאני מתחילה, אני רוצה להראות לכם את הנוף המדהים שיש פה סביבי. לא יאומן כי יסופר. הנוף המדהים שאלוהים נתן לנו דרך היקום היקר. אני מודה לך, אלוהים, ואני מודה לך, היקום היקר. מודה לך, היקום היקר. טוב, אז היום, יום השלישי, מאז שהתחלתי, יום השני, מאז שהתחלתי את צום המים. במוצאי שבת, התחלתי את צום המים הזה. ואני מרגישה מלאה אנרגיה. אני מרגישה שמחה. המצב רוח שלי מעולה, מעולה, לא יאומן כי יסופר. היום כתבתי שירה. כן, היום כתבתי שירה. אולי מחר אני מספיק, יהיה לי מספיק אומץ לגלות ולספר לכם את השירה שלי. מחר. זה ייקח לי קצת אומץ, בגלל שזה מאוד קשור ומחובר לחיי. אבל היום אני אדבר על הצום. איך זה מרגיש לצום ורק לשתות מים. היום עשיתי מדיטציה ולא האמנתי מה שיכולתי לעשות במדיטציה. ואני 100% בטוחה שזה קשורה לעובדה שאני צמה כבר יומיים. במדיטציה ראיתי אנשים שלא ראיתי כבר כמה שנים. אני לא אספר יותר מזה. ראיתי אנשים ומה שהם עשו באותו זמן. כן, אנשים שכבר לא פגשתי כמה שנים. וראיתי את זה בבהירות. ועוד דבר, אני תכננתי לעשות את המדיטציה לחצי שעה. לא פתחתי את העיניים שלי מאז שהתחלתי את המדיטציה, עד שגמרתי אותו. ובמשך כל המדיטציה לא פתחתי את העיניים. וכשפתחתי את העיניים שלי, הסתכלתי על השעון, היה בדיוק חצי שעה. לא יאומן כי יסופר איזה בהירות אפשר להשיג כשצמים. לא יאומן כי יסופר. היום גם רציתי לדבר על נושא של תלמידים בבתי ספר. אתם יודעים שזה לא דבר טבעי להרגיל ילדים לשבת בבתי ספר, בכיתות שלהם, בלי לזוז ולתכתב. זה לא דבר טבעי. ילד צריך לקום, צריך לעוף, צריך הרבה פחות זמן לשבת בצמידות לכיסא שלו ולתכתב, ולכיסא שלה ולתכתב. זה ממש חבל, אבל כמו שאמרתי כבר כמה פעמים, בערוץ שלי אני לא מדברת שלילי. משתדלת לפחות. סליחה, רק רגע, יש פה מטוס שעובר. יכול לראות את הנוף המדהים? הנוף המדהים שיש לי לימיני. איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. בקיצור,
זה לא דבר טבעי בשביל ילד לשבת ליד שולחן ולתכתב. וזה לא דבר טבעי אפילו למבוגר לעשות את זה. אנחנו נבראנו כדי לזוז. נבראנו כדי לזוז. מה לעשות, אני מלאה אנרגיה היום. מילה אני זזה. אני מלאה אנרגיה היום, ותרזה אני זזה. בקיצור, לא, זה לא דבר טבעי, רק שנייה, עד שאני מתיישבת פה. זה לא דבר טבעי לגיל ילדים לשבת ליד כיסא ולתכתב. סליחה, ליד שולחן ולתכתב. לא דבר טבעי. רציתי גם לדבר על העניין הזה של הצום שאני עושה היום. עשיתי קצת חקרתי קצת, ראיתי דבר מאוד מאוד מעניין. מעניין מאוד. נראה לי בעברית אומרים מעניין מאוד. כן, מעניין מאוד. ראיתי דבר מאוד מעניין מאוד. מתי אני אפסיק לתרגם את האנגלית שלי לעברית? אני לא יודעת באיזה יום אני אפסיק את זה. טוב, לא חשוב. כן, היום אני מלא אנרגיה. אבל ראיתי במחקרים שעשיתי, חקרתי קצת, וראיתי דבר מאוד מעניין. שאחרי שצמים יומיים, אנחנו מתמלאים מלא אנרגיה. למה זה? ואפילו פחות מיומיים, אתמול כבר הייתי די עם הרבה אנרגיה. למה זה? למה זה ככה? בגלל שכשהאדם נברא, כן, האדם, לא משנה מה שאתה מאמין, אבל לפי האבולוציה, האדם נברא עוד לפני האדם הראשון, נברא האדם, כן. כמה אלפי שנים, כמה מיליוני שנים אולי קודם. לפי המדע, כן? ויש גם בהלכה, אומרים שזה לא ברור שהאדם נברא מהאדם הראשון, אפילו ראיתי, לא בהלכה, סליחה, לא בהלכה, בספרי תורה. סליחה, אפילו לא בספרי תורה, בספרי היהדות. בספרי יהדות כתוב שזה לא דבר מובן מאליו, מה שכתוב בספר בראשית, שאדם הראשון הוא היה האדם הראשון. אבל לא משנה. בהתחלת בני אדם לא היה להם טכנולוגיה, והם הצטרכו ללכת לחפש אוכל. וממילא הבנייה שלהם נבנתה ככה, שאחרי שהם צמו כמה ימים הם הצטרכו להיות יותר חזקים. למה? למה? בגלל שלחפש אוכל אתה צריך יותר אנרגיה. וממילא אחרי יומיים הם יצטרכו להיות הרבה יותר אנרגטיים. ומילא, האבולוציה הכניס בהם אנרגיה וכוח להמשיך לחפש בחיפושים שלהם. מדהים או לא? מה אתם חושבים על זה? ומה אתם חושבים על הסרטון שהוצאתי במוצאי שבת ודיברתי על החלום שהיה לי? חלום מדהים. חלום מדהים לכל דבר. כדאי להסתכל בסרטון שלי במוצאי שבת. מה חשבתם על הסרטון הזה? מה דעתכם על הצום שאני צמה? צום מים. מה דעתכם על הצום שאני צמה? האם אתם חושבים שזה דבר טוב? דבר בריא? ואם לא, בבקשה, גם דבר שלילי פה למטה. אין לי בעיה, לא פרובלם, לתכתב פה גם דבר שלילי. כל תגובה מאוד חשוב לי. ומאוד חשוב לי שתעשו את הלייק. אפילו אם לא אהבתם, שתעשו את ההפוך. בבקשה ללחוץ על הכפתור, על הכפתור מנוי, וגם את הפעמון לידו, הפעמון הכי עליונה, כדי לקבל את הסרטונים שלי כל יום כשהם יוצאים לאור. אני שולחת לכם המון המון אהבה, המון המון איחולים לתדר גבוה ולרטט גבוה. ושיהיה לכם יום נעים, יום של כיף, ותצאו לטבע, תצאו קצת לבלות בטבע. זה מאוד מאוד יקר ומאוד מאוד נחוץ ואף חשוב. תעשו מדיטציה בטבע, ת,
אתם יודעים שכל יום 20 דקות, במשך 20 דקות, אני הולכת על הדשא. וזה כיף. מה זה כיף? יותר מכיף. זה נותן לי אנרגיה. נותן לי כוח ועוצמה להמשיך הלאה. זה המסר שלי היום. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו לו כפתור לייק. להתראות בסרטון הבא.